אחרי הלחם והחלב, עכשיו עולים מחירי הביצים המפוקחות. הכל יקר. הכל, באמת. אין מילים. אנחנו כבר על סף ממש קשה. מחיר הביצים יעלה בכ6.5% בממוצע. תבנית ביצים בגודל אקסטרה לארג' תתייקר מ12.40 שקלים ל13.10 שקלים. מחירה של תבנית ביצים בגודל לארג' יעלה מ11.30 שקלים ל12.05 שקלים. המחיר של תבנית ביצים בגודל מדיום יעלה אף הוא מ10.40 שקלים ל11.15 שקלים. כל החומרי גלם האחרים עלו גם בסדר גודל של 100% עד 150%. כל זה גרם לכך שמחירי המזון למטילות קפצו בסדר גודל בתקופה הזאת של 50%. העלייה הנוכחית של 4.3 אגורות מהווה רק חלק מהעלייה הנדרשת. במסגרת ההסכמות עם מגדלי הביצים בנושאי רגולציה בתחום, חתמו השרים על הצווים להעלאת מחירי הביצים שבפיקוח, שעליהם המליץ הוועדת המחירים כבר בשנת 2021. בואו רק נשים את הדברים על דיוקם. מי שקובע את מחירי הביצים זאת ועדה בין משרדית לחקלאים הנגיעה, ומה שהוחלט בימים האחרונים זה לממש את המחיר שנקבע לפני שנה. אני עוד הייתי שר החקלאות, והיום באיחור אלגנטי של 12 חודשים, 13 חודשים, מקבלים את ההעלאה המאוד מתונה הזו. זה אוכל בסיסי. אני חבל לי רק על אנשים שאין להם. אני רואה פה לפעמים אנשים עומדים בוחרים ככה על על הקט-קט לקנות יותר זול, וזה ממש כואב לי. יש משפחות שנזקקות לכמה קופסאות בשבוע. צריך לחשוב על זה שזה יהיה תחת פיקוח ולא יעלה. התייקרות הביצים היא רק טיפה בגל עליות המחירים, לצד החלב, הלחם והדלק. העם דורש צדק חברתי! הזעם הציבורי מתחיל לבעבע, מה שבוודאי יהפוך לאחד הנושאים המרכזיים במערכת הבחירות הקרובה.